יש רק ארוחת חינם אחת בחיים, אז למה לוותר גם עליה? אין הרבה מקרים ואנשים בחיים המקצועיים שלי שאני יכול, אתה יודע, to let go. מהבחינה הזאת פה אני סומך בעיניים עצומות, ונותן לעשות את העבודה בלי להפריע. אז בוא נתענג עליה. יש משהו במדיום הזה של מוזיקה שאנשים עושים את זה ביחד. אז אני כתבתי את המילים. נתתי את זה למישהו אחר, הוא נתן את הפרספקטיבה שלו על הדברים. ערן כאילו כל הדרך לא בדק איפה אנחנו נמצאים, זאת אומרת, היה לנו חופש עבודה מוחלט. אם לוקחים, נגיד, יצירה שלי, ואני לא זה שצריך לשבור את הראש כאילו מההתחלה ועד הסוף, אני אומר תודה.